גבירותיי ורבותיי, משפחת תיאטרון הלאומי הבימה מרכינה ראש ממלכתו בטרם עת של השחקן, הבמאי והזמר אמיר פרישר גוטמן. מותו הטרגי היכה את כולנו, שחקני ועובדי התיאטרון, בתדהמה. אמיר שיחק במספר הצגות על בימה זו, ומכאן אנו שולחים את תנחומינו לבני משפחתו, מחבקים את בן זוגו ינאי ואת בנם רועי. אמיר היה איש כל כך טוב. יהי זכרו ברוך. Amen.